בראש חודש יש רק שמש, אין ירח. כי הירח הוא נעלם כמעט לגמרי. אתה מבין? זה קטע, בדיוק כשאמרת את זה, הירח נעלם לגמרי. באמת? כן. אוקיי. לא, ממש לא משתמש בו. שקף. בקיצר, אז כאילו אתה בא, שכאילו המלאך המקטרג בא לבורא, אז הוא אומר לו, כאילו, מי העדים שלך? ואז הוא לא יכול להביא את הירח, כי רק השמש נמצאת. אז זה הסיבה שכאילו אומרים שראש השנה זה יוצא ואז אפשר לשפוט. כן. ואז אתה זכאי? שומעת? לא, מה אתה? שאני יודע מה בדיוק אני אומר. בגשם, איזה משוגעות. הנה אתה מסך. הגשמים הם נלחמים. הם עלינו, שהן לא אומרות כלום חוץ מאביחי, זה יותר מגניב. כן, ברור, זה ברור. קיצור, וכל שאר החגים נופלים בדיוק באמצע חודש. בי"ד עד ט"ו. גם פסח, גם פורים, גם סוכות, ושבועות זה בתחילת חודש, אבל זה לא בדיוק, זה בו' סיוון. היום מה זה חינקתם אותנו? שמקום ברעש, עכשיו עם הבטן של בקשה. אנחנו שומעים להם צועקים. קיצר שם, אז כל חודש יש ברכת הלבנה. כי היהודים מקדשים את הירח, לא את השמש. למה? כי עם ישראל משול ללבנה, כאילו לירח. שהוא כאילו, הירח הוא צנוע יותר והוא מקבל את האור שלו מהשמש. ידעת את זה שכאילו הירח מהיר בגלל השמש. וגם בקבלה, השמש משולה ליעקב אבינו והירח לרחל אמנו. ואנחנו מחשבים זמנים גם לפי הירח, בגלל זה זה יוצא מדויק יותר. בני המאיה חישבו לפי השמש, בגלל זה הם לא הצליחו לחשב את הקץ. ואבות המאיה? ואבות המאיה? אבות המאיה. היה להם אחלה קטע עם פירמידת השמש. כל זה שהלוח הזה